הגיוניים, שהם יותר זהירים בדברים שלהם, וחבל. נפנה לפרופסור מרדכי קרמניצר, סגן נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה, הוא כמובן משפטן בעל שם. פרופסור קרמניצר, שלום לך, אתה נמצא באולפנינו בירושלים. שלום רב לכם. אתה שמעת את הניסיון של ברוך קרא לאתר את הסעיפים בחוק שבאמצעותם אפשר להאשים או לתבוע או לחקור את הרבנים האלה. אתה רואה איזו אפשרות כזאת? אני במימד של ההליכים הייתי מבחין בין הרב שמואל אליהו לבין האחרים. אני חושב שלגבי הרב שמואל אליהו זה ממש מתחייב שינקטו נגדו ובדחיפות הליכים פליליים. זהו אדם שכבר הואשם בהסתה לגזענות, וויתרו לו על סמך זה שהוא התנצל והבטיח שלא לחזור על זה. זה רבה של צפת. כן, הוא האיש שהדליק את האש הזאת, ואני קצת מתפלא שהיועץ המשפטי לממשלה חיכה למעלה מחודש כדי להגיב על ההתבטאות החמורה של הרב שמואל אליהו, שגם כינס שם רבנים נוספים באיזשהו אולם של המועצה הדתית על חשבון משלם המיסים הישראלי. לגבי האחרים יכול להיות שצריך לנקוט בצעדים משמעתיים, ואפשר לנקוט צעדים משמעתיים. הבעיה היא שבית הדין המשמעתי הוא בית דין של רבנים, כך שאני לא יודע, ומי שצריך להפעיל את זה זה שר המשפטים, ששתיקתו מאוד מאוד תמוהה בעיניי. זוהי שתיקה בעיניי מסוג השתיקות הרועמות שהוא חייב לחדול ממנה. אבל מה שיותר חשוב לדעתי מההליכים האלה זה התגובה הציבורית והממלכתית. אמנם היה גינוי של ראש הממשלה, וגם נשיא המדינה אמר דברים, אבל אני לא מבין כיצד שר החינוך שותק. לדעתי שר החינוך צריך להודיע שאף אחד מהרבנים האלה לא תהיה לו כניסה למערכת החינוך של ישראל, שלשום אחד מהם לא יהיה מגע עם מערכת החינוך. אם יש ביניהם רבנים של ישיבות הסדר, שר הביטחון חייב להודיע שמערכת הביטחון לא תעבוד עם הרבנים האלה, היא לא תאפשר להם להיות מורי הלכה ומנהיגים מוסריים לאנשים שיש להם קשר עם מערכת הביטחון הישראלית. אני מתפלא איפה מנהיגי המפלגות. אני חושב שנעשה כאן על ידי הרבנים האלה מעשה תועבה. זו התבטאות גזענית טהורה באצטלה של ההלכה שאיננה אומרת דבר כזה. אבל פרופסור קרמניצר, אני רוצה לשאול אותך, אם היה מדובר באמת ברב אחד, הרב בצפת, או בעוד איזה רב או קבוצה קטנה של רבנים, אז יש טעם אולי באמת לבחור את הדרכים, גם של הגינוי. גינוי תמיד אפשר לעשות, אבל דרכים למצוא אישומים פליליים וכל מה שקשור בזה. אבל אם זו תופעה כל כך רחבה, שמדובר פה ב100 רבנים עכשיו ועוד יותר שחותמים וכל זה, האם לא הגיע הזמן שאנחנו חייבים להכיר בכך שעל מנת לשמור על זהותה היהודית של המדינה, אנחנו נדרשים לסממנים של אפרטהייד בחיי היומיום שלנו? עוד לעניין הצעדים, דבר אחד נראה בעיניי משהו שהדעת לא סובלתו. הדעת לא סובלת שאנחנו משלמי המיסים נממן את שכרם של הרבנים האלה. אני כופר לחלוטין בזה שמאופייה היהודי של המדינה מתחייב מה שהרבנים האלה קוראים לו, אומרים אותו. אני חושב שאופייה היהודי של המדינה, הדבר המרכזי שבו הוא הרעיון שאדם, כל אדם, נברא בצלם אלוהים. אני חושב שמבחינה זאת הרבנים האלה מחללי שם שמיים, בגלל הפגיעה שהם פוגעים בכבודם של ערבים ולא יהודים על ידי המעשה הזה. הם גורמים נזק עצום למדינת ישראל, הם גורמים נזק ליהודי העולם, ולכן אין שום קשר לדעתי ביניהם לבין דמותה האמיתית של ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. אני מתקומם נגד הרבנים האלה קודם כל כיהודי. אני חושב שהדבר האחרון שיהודים, מי שהיו גרים במצרים, מי שהיו גרים ומושמדים באירופה, הדבר האחרון שיהודים יכולים לעשות זה להודיע שלא מוכרים ולא מזכירים דירות למי שאינם יהודים, ואחר כך להצדיק את זה בכל מיני צידוקים שמזכירים את הגרועים שבאנטישמים. זוהי חרפה שאי אפשר לשאת אותה, ואני קורא למנהיגות של מדינת ישראל ולמנהיגות היהודית בעולם להוקיע את הרבנים האלה. אתה מדבר מנקודת ראותו של ליברל, הומניסט,
אבל היהדות איננה ליברלית ואיננה הומניסטית. אולי מותר להודות שהיהדות היא בעיקרה דת גזענית. והדרך היחידה כדי להתגבר על סוגיות כגון אלה היא להפריד את הדת מהמדינה. תתבטאו בקהילותיכם מה שאתם רוצים. מצידי שתעלו את ילדיכם, תסבכו אותם בגיא בן הינום, אם זה מה שאומרת התורה היהודית. אבל היהדות היא גזענות. מה אפשר לעשות? אני גם לא אוהב, מר קרמניצר, אם תרשה לי, ששני יהודים כמונו, שאנחנו חילונים לחלוטין, נביא נימוקים בעולם ההלכה. זה העסק שלי? זה העסק של אותה כיתה של דתיים, מוסלמים, בהאים, שיעים, סונים, שיכנסו לכנסיות שלהם ויקניבו לעצמם מה שהם רוצים. מה זה עסקי? אני מבקש לחלוק עליך, ירון, ולומר שישראל היא מדינה יהודית ודמוקרטית, היא מדינה יהודית לא כדי להיות מדינת הלכה יהודית. זו איננה המשמעות של מדינה יהודית. מדינה יהודית היא המדינה שבה העם היהודי מממש את זכותו להגדרה עצמית, ויש לה קשר אל התרבות היהודית ואל היהודים שחיים מחוץ לישראל. אני לא יודע מה זה תרבות יהודית. ויש לה קשר אל התרבות היהודית במובן... הרבנים האלה מבטאים את התרבות היהודית בדיוק כמוך וכמוני. מה זה התרבות היהודית? יש לי הגמוניה על התרבות היהודית? זוהי טעות חמורה מאוד להפקיד את המונופול על מהי תרבות יהודית בידי קבוצה של גזענים חשוכים ולבוא ולהגיד הם הדברים האותנטיים של היהדות. אני אומר לך שקולה האמיתי של היהדות, יהודים היו אנשים שלחמו בשם זכויות האדם בכל מקום בעולם. אבות התנועה הציונית ברובם היו אנשים ליברליים מובהקים. אין שום סיבה שאנחנו, האנשים שמחויבים למורשת הומניסטית וליברלית, נפקיר את היהדות בידיהם של האנשים שבעיניי רומסים את שם היהדות. תודה רבה לך, פרופסור קרמניצר. שחר אילן הוא